לפני כמה ימים, ב-25 לחודש, של הגויים, יימח שמם וזכרם, כן? מסרתי שיעור על ישו הנוצרי, יימח שמו וזכרו. כמה ישו הזה, הגמרא במסכת גיטין נ"ו אומרת שהוא נידון בצואה רותחת. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין מ"ג שהוא מסית ומדיח, תלו אותו, היהודים תלו אותו. הרמב"ם באיגרות שלו קורא לו המשוקץ והמתועב. רש"י כותב עליו התלוי, כולם מדברים עליו בלשון גנות. הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, כל ליצנותא אסור חוץ מליצנותא דעבודה זרה. אומר שם רבנו חננאל כגון ישו הנוצרי שמותר להתלוצץ בו, כן, מותר מצווה להתלוצץ בו. עכשיו, כן, ישו זה ראשי תיבות, יימח שמו וזכרו, כן? ואנחנו כולם יודעים את זה, שישו יימח שמו וזכרו, בגללו, מחמתו וסיבתו, נהרגו, נטבחו, נשרפו מאות אלפי יהודים בהיסטוריה, היו 9 מסעות צלב. רק באינקוויזיציה נהרגו 90,000 יהודים על המוקד, ויש עד היום את ההתכתבויות, למה נהרגו כל אחד, מה פשע. חוץ ממה שגלו 300,000 יהודים בגולה, ונהרגו בדרכים, מחמת רעב ומחוסר קול בדרכים, גלויות ופרעות וטבחות ושרפות על שמו של אותו ישו יימח שמו. ככה דיברתי בשיעור. בא אליי אחד יהודי, שהוא יהודי טוב, אני מכיר אותו טוב מהבית כנסת. הוא אומר לי, מה פתאום, ישו היה אדם טוב. כן, ככה הוא אומר לי, הוא היה אדם טוב. אמרתי לו, מאיפה השיבוש הזה? הוא מוציא לי טלפון. הוא מראה לי אחד ינוקה, השם שלו ינוקה, שלא האמנתי למראה עיניי, לשמע אוזניי. אמרתי לו, תראה לי את זה עוד פעם. אמרתי למישהו, אולי זה בפיו שישו היה אדם טוב. השם מרחם, מה זה הדבר הזה? אני לא מכיר את האיש הזה, הינוקה, לא מכיר אותו. ינוקה אחד קוראים לו ינוקה, שי צוברי, השם שלו. כן, כל הגדולים הולכים אליו, משובשים, מישהו הולך אליו. כן, הוא אומר שהוא היה אדם טוב. עכשיו, מה הוא סובר? למה הוא היה אדם טוב? בוא נשמע מה הטענה המטופשת שלו. הוא אומר, למה? יש לנו, היה צנזורה. הוא אומר, אם היה צנזורה, והנצרות התחילה אחרי ישו, אז הוא היה אדם טוב. הוא ידע גם שם המפורש, הוא אומר. כמה בורות ועם ארציות יש בו. למה? מי עשה את הצנזורה? היהודים עשו את הצנזורה? הנוצרים עשו את הצנזורה. הרי אם היה פעם אחת בש"ס שמוזכר ברמז איזה דבר טוב על ישו, הם היו מוצאים את זה כשלל רב הנוצרים ומפרסמים את זה תחת כל עץ רענן, כמו שהם עושים בתנ"ך. הרי ממי התחילה הצנזורה? דיברנו על זה כמה פעמים. היה מומר אחד שהיו קוראים לו ניקולס, תלמיד רבי יחיאל מפריס. אני לא הייתי מדבר עליו, אבל אני רואה יהודי שככה הדעת שלו משתבשת, אני לא יכול לעמוד כנגד. אי אפשר. מה זה הדבר הזה? אומרים עליו שיודע את כל התורה כולה, דברים פשוטים וברורים הוא לא יודע. בחסרון יש 3 ספרים שהתחברו אחרי ששרפו את הש"ס לפני 850 שנה. ספר חסרונות הש"ס, ספר עומר ישוחחה וספר השבת אבדה. שם כל המקומות שכתוב נגד ישו, בגמרא בסנהדרין מ"ג, הגמרא בסוטה מ"ז, הגמרא בגיטין נ"ו, שם כולם נגד ישו. הרמב"ם היה לפני הצנזורה, הרמב"ם קורא לו המשוקץ והמתועב. עכשיו איזה נזק גדול זה? זה נזק עצום. למה? אני אסביר לכם גם למה. יש אחד שהוא, קוראים לו קלוגר, הרב קלוגר, שהוא נגד המיסיונרים. הוא אומר לי, אתה לא יודע כמה מיסיונרים משקיעים פה בארץ. מיליארדים על גבי מיליארדים של שקלים, כדי להסית ולהדיח אחד מישראל. בכל המובנים. ברשתות החברתיות, בבתי מלון, בצבא, בבתי ספר. אפילו שנה שעברה היה רב שהיה קיבל אישור מהרבנות הראשית בטבריה, שגילו שהוא מיסיונר. היה זה בחדשות. נו, מה? איך זה יכול להיות? הם משקיעים פה. עכשיו, בוא נגיד שהוא צודק בטענה שלו. זו טענה מטופשת להגיד שישו היה טוב, יהודי טוב. זה מטומטם מישהו אומר דבר כזה. בוא נגיד שהוא צודק. מה אתה אומר את זה במסרטה? הם עכשיו ייקחו את זה הנוצרים האלה, יפרסמו את זה. לא, זה לא זיוף, אני בדקתי את זה בכמה טלפונים. הם יפרסמו את זה תחת כל עץ רענן. אתם יודעים איזה נזקים זה יעשה? הרי כל המיסיונרים האלה נמצאים גם כן בכל הרשתות. אני מכיר אברך שנהיה נוצרי, אברך מהאינטרנט, אברך. כן? למה? הם נמצאים ביוטיוב, נמצאים בזה, כמו שיש פה הרצאה בהלכות סנהדרין פרק י"א. על כולם מצווה למצוא זכות, אומרת הגמרא. על עובד עבודה זרה. על מישהו אחד אסור למצוא זכות. על מסית ומדיח. מי זה מסית ומדיח? ישו הנוצרי, הגמרא במסכת סנהדרין מ"ג אומרת, תלו אותו, חכמינו תלו אותו. היה מסית ומדיח. לא תחמל ולא תכסה. אז איך אפשר להגיד על בן אדם כזה
טוב, מה זה? זה משובשים. לאן הגענו רבותיי? לאן אנחנו מגיעים? לאן אנחנו מגיעים? כואב לי הלב, כואב לי הלב על המסכנים, על הספרדים המסכנים, התמימים, אלה שהיו הולכים אחרי חכם עובדיה, אלה שצועקים שמע ישראל בבוכים, אלה שצועקים השם הוא אלוקים בבוכים. כואב לי הלב. איך הולכים אחרי שיבוש כזה? ואף חכם לא מדבר על זה. אף אחד לא מדבר על זה. למה? מה זה הדבר הזה? מפחדים, מי צריך לפחד? מה, אין הקדוש ברוך הוא בעולם, אין עולם הבא? לא תגורו מפני איש? עכשיו לא כועס, כואב לי מאוד, כואב לי, צר לי. אומר זה, אין טעות, אני ראיתי את כל הסרטה, אין טעות. גם אם יש טעות, לא מפרסמים דבר כזה. דעת, בן אדם שאין לו דעת, הגמרא אומר, במדרש כתוב, מדרש רבה בפרשה בעיקר רבה, נבלה טובה ממנו. מה זה נבלה טובה ממנו? אם דעת חסרת מה קנית, זה דק בכולי בה. אין לך דעת שהדברים האלה יתפרסמו ברבים? גם אם אמרת, לא אמרת, אתה לא חושב שמישהו יחתוך איזה חתיכה ויעשה מזה משהו? עכשיו זה לא נגמר פה. דיברתי על זה לפני יומיים באיזה מקום. אחד אומר לי, יש לו גמח לעשרת קעקועים. אני לא מכיר את היהודי הזה. יש לו גמח לעשרת קעקועים. טוב? הוא עשה, למה? עשרת קעקועים, יש מחלוקת בין הפוסקים, האם בן אדם שעשה כתובת קעקע צריך להסיר אותה. למה? בחוקותיהם לא תלכו. יש בשו"ת שבט הקהתי בחלק ה', גם בספר פתשגל הכתב סימן ג', כותב שיש מצווה להוציא את הקעקוע. למה? כל רגע שזה עליו, בחוקותיהם לא תלכו. מראית העין! מה זה, הגמרא אומרת במסכת יומא בדף פ"ז, אומרת הגמרא, צריך בן אדם צריך לכסות את העוון. לכסות, לא לגלות את העוון. הוא מספר לי, לפני כמה ימים, עשה אצלו תור, בן אדם, שהוא רוצה להוציא את הקעקוע שלו, מישהו, בן אדם, אני לא ידעתי שיש לו קעקוע, הוא גר בקטמון, אני לא ידעתי. בעל תשובה, הוא אומר לי, יש לו קעקוע. מה, הקעקוע שלו ביד שמאל, יש שם ביד שמאל, בקעקוע, יש שם צורה של אישה, של חברה שלו הגויה, שהוא היה איתה. הוא אומר, כל פעם שהוא מניח תפילין, עולה לו זה לראש, כל הבעיות עולה לו לראש. טוב, הוא קובע איתו, הוא אומר לו, איפה אתה? למה אתה לא מגיע? להוציא את הקעקוע, בחוקותיהם לא תלכו. אין בזה בעיה של מחובל בעצמו, אפילו יש כאלה פוסקים שמתירים, אפילו אוסרים ממעשר כספים, כיוון שזה חיוב. למה אתה לא מגיע? הוא אומר לי, לא. היה אחד אצל הינוקה, עם קעקועים, הוא אומר לו, מה, צריך להוריד את הקעקועים? הוא אומר לו, לא, זה קישוטים לספר תורה. לא צריכים. קישוטים. הוא אומר, עכשיו יש לי קישוטים לתפילין. קישוט. עכשיו, יכול להיות, אם זה אחד בפני עצמו, יכול להיות שאותו ינוקה רצה, איך אומרים, לחזק את הבן אדם הזה, שלא ייפול ברוחו. אתה יודע, יש אנשים חוזרים בתשובה, צריך לחזק אותם, לא תיפול, לא נורא, עשית מצווה אחת, לא נורא, מצווה אחת, זה לא נורא, מחצה ומחצה, אתה יודע, אתה צריך לעודד. אבל אתה אומר את זה ברבים, אתה מוסרט, אתה זה אנשים יכולים, אנשים בעלי תשובה, אין להם דעת. הם יכולים ללמוד ממך, אין לך שכל. אלה היחצנים שלך שמצלמים אותך כל הזמן, ועושים כיפת הינוקה, טלית הינוקה, עוד מעט תהיה טיטולי הינוקה, נגד פגם הברית, בשובבים. אתה מבין? אז אתה מבין מה? לא יכולים להסביר לו, יא עיוני, יא אלבי, לא עושים ככה, יש אנשים שלומדים. אתה לא מבין את זה? שיש אנשים שלומדים. אתה מבין? זה, אבל מה אני יכול לעשות? השם יצילנו. עכשיו, זה משובשים, כן, משובשים. עכשיו, אנחנו זכינו להכיר את חכם עובדיה. זכינו להכיר את חכם בן ציון. יש לנו חכם יצחק יוסף. הם מדברים על הדברים האלה, הם עושים את הדברים האלה. וחיים קניאבסקי. יש לנו גדולי הדור. יש לנו מסורת, איש מפי איש עד היום הזה. לא גדלנו על העצים, ולא באנו עכשיו, איך קוראים לזה, מערי השומרונים. יש לנו פה מסורת, איש מפי איש. בואו נסתכל, למה בן אדם שמקבל מחכם, מסתכל. האם זה נכון מה שהוא אומר, או זה שיבוש? יש רבנים שאסור לשמוע אותם אפילו בשירותים. בשירותים אסור. אחד אומר לי, אני לא, אחד שאל אותי, הרב, מותר לשמוע את הרב פלוני במקלחת? יש תשובה ביביע עומר בחלק ה' סימן י"א, יראו כדיבור. אמרתי לו, את הרב הזה אפילו בשירותים אסור לך לשמוע. אבל אני לא מתחבר לשום רב, אני בעל תשובה, הוא מחזק אותי, אני מתקרב רק אליו. אמרתי לו, יש עוד מעט מונדיאל, תראה כדורגל. תראה כדורגל, עדיף. ברכי יוסף כותב, אומר הברכי יוסף בסימן רשמ"ו, שאם יש רב שהוא לא הגון,
והוא ילמד אותך הלכות שבת, לא אמונה, לא ביטחון, לא זה, אל תלמד ממנו. למה? כי הוא לא הגון. אתה מבין? אז זה נורא והיום, אני לא מבין את זה, לא מבין את החכמים. יש היום גופי כשרות. למה אין גופי כשרות? טלפונים יש גופי כשרות. יש היום ציציות גופי כשרות. אפילו אחד שהולך לספר, שם עליך חותמת, בד"ץ, התגלחת כראוי. כן, יש היום גופי כשרות להכל. עוד מעט אוויר, עוד מעט יהיה אוויר, ישימו לך פה מד של משמרת, לא יודע מה. הכל יש, מדי מים, מדי זה, מדי... צריך כשרות לרבנים. היום בדור הזה, צריך שיהיה גוף כשרות לרבנים. איזה רב, הסמיכו אותו חכמי הדור, איזה רב יכול לדבר, ואיזה רב לא יכול לדבר. עכשיו, אני לא מדבר עלינו פה, אלה שנמצאים פה במוסאיוב, שפה בספסל הזה יושבים תלמידי חכמים גדולים, מרביצי תורה לרבים, עשרות בשנים. אני מדבר על הציבור שבחוץ, אלה ששומעים, הולכים בחוץ, הספרדים משלנו, שמשתבשת עליהם דעתם. כן, עליהם אני מדבר. ואין לנו חכם עובדיה, אין לנו חכם עובדיה, אין. אין לנו חכם עובדיה שידפוק על השולחן בדור המטומטם הזה, ויגיד לנו תתעוררו. אין, מיום שנפתח חכם עובדיה, אין יום שכלילתו מרובה משל חברו. אני אומר לכם את זה בפה מלא. אין הנהגה לדור, אין מנהיג לדור, הכל משובש. למה? ככה, כל אחד תופס מיקרופון, אומר מה שהוא רוצה. ואנשים משתבשים, נאבד להם הדעת, השם יצילנו, אני לא יודע מה להגיד לכם. אומר איזה אייפונים? אומר אבות דרבי נתן, נוח לו לאדם, אומר אבות דרבי נתן, נוח לו לאדם להלך בכל העולם מלשב ולשנות בפני האדם העטופים בסדינים. נוח לו לאדם להסתובב בכל העולם. אומר החידה, מה זה כתוב פה באבות דרבי נתן? יש לו פירוש על אבות דרבי נתן. אומר נוח לו לאדם להסתובב בכל העולם 70 שנה להיות פה בלי רב, מאשר לשבת עם צבוע. הגמרא אומרת במסכת סוטה כ"ב, היזהרו מן הצבועים, יותר מן הפרושים, תיזהרו מן הצבועים. טוב, אחד שואל אותי, נו, הגמרא אומרת במסכת ברכות, גדול שימושה יותר מלימודה. הגמרא אומרת במסכת כתובות ק"יא, לדוב כבו, וכי אדם יכול להידבק בתלמידי חכמים? צריך שיהיה רב, יהיה לך רב. הרמב"ם כותב בהלכות דעות, מצווה להידבק בתלמידי חכמים ובתלמידיהם, בהווה שוטה בצמא את דבריהם. אז איך נדע מי רב אמיתי, מי לא אמיתי? איך נדע? רבנו הארי כותב לנו, אומר לנו רבנו הארי בשער רוח הקודש בשער זין, אומר רבנו הארי, אם הרב עושה לשם שמיים. שאלתי את מורי ורבי עליו השלום, היא גוף הקשיא, איך נדע אם הרב לשם שמיים? הוא, איך אומרים, איך נדע? הוא תפס לי את היד, הרב דוב פלדמן עליו השלום, ואמר לי, קיבלתי מאבי, שקיבל מאביו עד הדברי חיים מצנז, איש מפי איש, שיש 3 קריטריונים לבחור רב. הראשון, אם הוא בורח מהכבוד. עכשיו, לא בורח מהכבוד, שעושה ככה, עושה הצגות. בורח מהכבוד באמת. מתנהג כמו אדם פשוט. כמו אדם פשוט. דבר שני, בורח מהממון. לא אכפת לו כסף. לא אכפת לו, תגיד לו זה, לא אכפת לו. הוא לא רוצה עשירות דקדושה ולא עניות דקדושה, כלום. לא אכפת לו. 3 דברים. 3 דברים שיש בחכם, אם יש לך רב שיש לו 3 דברים האלה, לך אחריו. אבל אם איך אומרים, אתה רואה שולחן ערוך, אומר לך לא, כתובת קעקע זה רק באותיות, לא בציור. ככה, זה מערבב את העניינים, כן, מחרטט את העניינים, תברח ממנו. זה כלום, זה לא רב אמיתי. אם אחד בורח מהכבוד, תרדוף אחריו. היה לנו, אני למדתי אצל הגאון רבי יצחק ג'מיטרובסקי. אתם יודעים איזה גאון עצום הוא היה? אנשים אולי פה לא מכירים אותו. גדולי הדיינים היו מכירים אותו. בעל, יש לו ספר מילואי חושן, מתחת הקצות החושן, לבן שלו, גם מתחת השמייצה, עכשיו השמטת. גאון עצום. פעם אחת אני הייתי כותב לו את השיעורים, הוא היה מבוגר מאוד, בן 80, היה קשה לי מאוד להבין אותו. אז הייתי כותב את השיעורים, הוא החזיק לי באיזה טובה, הוא בא לחתונה שלי, הוא לא היה מגיע לשום חתונה. כל התורה כולה פורסה לו בידיים שלו, תלמוד בבלי ירושלמי. יום אחד היה סתירה בבבא קמא ט"ו, לגבי הארי, אם הארי יאכל, אם זה משונה לא משונה, יש סתירה בין רש"י על הריף לבין רש"י בגמרא. שאלתי אותו, הרב, רש"י על הריף, מי כתב את זה? הוא אומר, היד מלאכי כותב שרש"י על הריף זה איזה ראשון כתב, אבל הבית יוסף בתקל"ה, בתקמ"ב, הוא התחיל להגיד את זה בקל"ב, התחיל לספור לי איזה 18-20 מקומות בבית יוסף, שרש"י על הריף זה רש"י.
אבל יש סתירה ברש"י. הוא התחיל להגיד, יש הרבה סתירות. אני יושב לידו עם עט, כותב, עוד סתירה ועוד סתירה, 35 מקומות, בן אדם, בארוחת צהריים, בעל פה. אתה הולך בודק את הדברים, היו אי דיוקים פה ושם בדף, בזה, בסימן, אבל הכל נכון. גאונות עצומה. הוא לא היה מוכן שיקחו אותו באוטו. הוא היה בן 80. היה נוסע באוטובוסים. יום אחד אמרתי, מה זה? בן אדם כזה גדול בתורה, כל גדולי הדיינים, חכמים, גאונים עצומים, היו באים לישיבה לשאול אותו שאלות. מבריסק, מזה, גאון עצום. למד באותו שיעור עם חיים קניבסקי, שם בישיבה. הוא אומר, למה כבודו לא יוצא באוטו? כבודו, באוטו, מונית. אספנו כמה בחורים, כסף, הזמנו לו מונית. טוב, למחרת היה צריך להיות שיעור. אין שיעור, יש חקירה. מי הזמין לי מונית? חקירה. קורא, הוא בוא לפה, יוסי בוא לפה. אתה הזמנת מונית? אמר לו לא. קורא לי אברהם, אתה הזמנת מונית? אמרתי לו כן. הוא נהיה כולו אדום. למה הזמנת מונית? אמרתי לו הרב, זה כבודה של תורה. בן אדם כזה גדול בתורה, שילך באוטובוסים. הוא תפס לי את היד, אני זוכר את זה כמו אתמול. נהיה כולו אדום, אדום. אני פחדתי שיקרה לו משהו, מבוגר. הוא אומר לי, אתה רוצה שאני אשתמש בכתרה של תירה? בכתרה של תורה. אתם מבינים מה זה? זה אדם גדול. זה אדם צדיק. איך חכם עובדיה התנהג? איך חכם בן ציון, חכם יהודה צדקה התנהגו? הרבי יעקב יוסף, איזה ענווה, איזה אמיתי, איזה קדושה, איזה טהרה. למה אנחנו צריכים ללכת אחרי זרקורים, אחרי כל מיני... חסר תמידי חכמים בדור שלנו שיושבים פה.